השאלה היא, מה יכולה להיות הסיבה לאדם שחווה בחיים איסורים גדולים של בנים או בנות שנולדים ומתים, או הורים שנולד להם ילד פגוע מוח, או ילד מיוחד שזקוק לטיפול מאוד צמוד, ולמעשה משנה לחלוטין את אורחות החיים של ההורים שלו. מן הקצה אל הקצה. מה יכולה להיות הסיבה הרוחנית לדבר כזה? מה עשה ילד קטן שהוא צריך לבוא לעולם בתוך בית סוהר, בתוך חוסר יכולת להתקשר עם בני אדם? מה גורם, איזה עבירה, במרכאות, חלילה, צריכים הורים לעשות כדי לקבל זעזוע כזה? מה הם עשו כבר? מה הם חטאו? אז בשביל גילוי נאות אני אומר כבר עכשיו שאני לא יודע. ואחרי שאני לא יודע, אני רוצה להגיד עוד משהו. בדרך כלל, מי שמשתתף בשיעורים שלנו, היא יודע שאנחנו דוגלים בגישה שהנסתרות להשם אלוהינו. לא יודעים. ולא מתעסקים בדברים שהם מעבר להשגה שאנחנו מסוגלים להכיל. אבל לפעמים אנחנו חורגים מכל מיני סיבות. אני בצעירותי הייתי לומד עם ילד שמגיל שנתיים עד גיל 15 היה חולה במחלה ממארת. הוא מעולם לא הלך לבית ספר. הוא מעולם לא למד בין ילדים. אני למדתי איתו כבר בסוף ימיו, והייתי לומד איתו נביא, כי הוא לא ידע. וכשהוא נפטר, זה לא היה פשוט. כי היינו סביבו הרבה חברים שלמדנו איתו ונקשרנו אליו. ובתור בחור בישיבה, אין לך הרבה רקע וידע ויכולת הכלה רגשית כדי להתמודד עם מצב כזה. וזה היה שבר גדול. ואז הגיע לנחם רבי שלום שבדרון, עליו השלום. והוא סיפר את הסיפור הבא. אתה מקשיב? הוא סיפר שהיה בעיר העתיקה יהודי שהייתה לו הנהגה משונה. הוא היה עיוור, והוא היה נחבא אל הכלים. אף אחד לא ידע מבואו ומצאתו ובמה הוא מתעסק, אבל בזמן אחד הוא היה יוצא מגדרו. כשהייתה חתונה, בעיר העתיקה, הוא היה רוקד כדי לשמח את החתן והכלה עם המקל של העברים שלו, בצורה שאי אפשר להתעלם ממנה. רב שלום שבדרון, עליו השלום, סיפר לנו שכשהם היו ילדים קטנים, הייתה הפסקה בין מנחה לערבית בתפילה, יצאו החוצה הילדים. ואז עבר שם אותו יהודי עיוור, והם, כמו שילדים עושים, כשהם רואים אדם שהוא לא רגיל כמו כל האנשים, אז הם נטפלים אליו. והוא התיישב ביניהם,
ואמר להם, אני אספר לכם למה אני רוקד בחתונה. כי הם להגו לו. הוא סיפר שהוא למד בישיבתו של רבי ישראל מאיר הכהן מרדין. תחפץ חיים. והוא היה עיוור. בשביל אדם להיות עיוור, זו התמודדות לא פשוטה. אבל בשביל אדם שלומד תורה להיות עיוור, זו התמודדות קשה שבעתיים. כי מעבר לקשיים הרגילים שיש לאדם סגין האור, ללמוד תורה אתה צריך ספר. אתה צריך ספר. אז מה הפתרון? שלומדים איתו. אז יש חברותה. אז החברותה קורה והוא מתווכח ומסבירים. אבל מה קורה כשכולם הולכים לישון? והעיוור רוצה ללמוד. קשה לו. והוא סיפר לילדים שבאחד הלילות הוא ישב באולם הישיבה. ולא היה אף אחד. והוא רצה ללמוד. ולא היה לו איך. אז הוא בכה. והוא הרגיש שמישהו מסתכל עליו. הוא לא יודע מי זה. אבל למחרת בבוקר, כשהחפץ חיים התחיל ללמד, הוא היה בטוח שמי שראה אותו בוכה זה החפץ חיים. כי החפץ חיים סיפר להם סיפור. וכך הוא סיפר. היה איש אחד, תלמיד חכם גדול, ראש ישיבה, הרביץ תורה לרבים, השיעורים שלו היו פלפולים של הררים התלויים בשערה, בחוכמה עצומה. היו בו גם מידות טובות. מלא וגדוש, בתורה, במצוות ובמעשים טובים. והגיע זמנו לעזוב את העולם. אני אומר שוב, כשאני מגיע לפסקה הזאת, אני עוצר שוב, אני לא מבין בזה, אני אומר, מה סיפר הרב שבדרון בשם החפץ חיים? בשם היהודי הזקן ששמע מהחפץ חיים. הגיע זמנו לעזוב את העולם, הוא מגיע לבית דין של מעלה. ודנים אותו, ומגיע לו ללכת לגן עדן. אלא שאז מגיע כתרוג על אותו אדם גדול, שאומנם למד ולימד תורה, שמר ועשה, ומלא מצוות כרימון, ודרך ארץ שלו קודמת לתורה, אבל כשהוא היה עומד מול התלמידים ומוסר שיעור, זה עשה לו את זה. והוא נתגאה עליהם. ומאדם בסדר גודל שלו דרשו שגם זה יהיה זך ונקי. צריך לטפל בזה. מה עושים? שאלו לאותו אדם, מה תעדיף? לחזור לזה העולם ולעבור סדנה של עבודת המידות, או ללכת אל מקום הייסורים הרוחניים ולהזדקח שם. כיוון שהוא הבין במה מדובר שם, ואת פה הוא כבר מכיר, הוא העדיף לרדת לפה. אבל כיוון שהוא ידע שכשבאים לפה שוכחים את שם, הוא ביקש תזכורת. גאווה אתם אומרים? אז הוא רוצה להיוולד בלי ידיים. מי שאין לו ידיים, הוא לא יכול להתגאות. ולא נאמר עוד אלוהינו למעשה ידינו. הגאווה של האדם זה במה שהוא עושה. אבל אמרו מה פתאום? על שום מה נמלא את בקשתו. אמר, אני מוכן לוותר על כל השכר של התורה שלימדתי, רק בשביל לרדת לעולם הזה, קטוע ידיים. גידם. באותו זמן, כך מספר החפץ חיים, בארגנטינה, חי זוג הורים חסוך בנים, שעשו חסד לאלפים, בגופם ובממונם, ולא הניחו לעצמם כלום. אבל
ילדים לא היו להם. והתפללו תפילה. וביקשו בנים, ואמרו בתפילתם שהם מוכנים לוותר על כל השכר של החסד שהעולם נבנה עליו, העיקר שיהיה להם ילד. והקדוש ברוך הוא זיווג ביניהם. ולהורים מארגנטינה נולד ילד שאומנם יוכל להגיד עליהם קדיש, אבל לא הרבה יותר מזה. ללא ידיים. אז כמובן שהשמחה הייתה מעולה בצער גדול. זאת אומרת, מצד אחד פחות יש מישהו לחבק, אבל מצד שני... וככה האור והחושך שימשו אצלם בירבוביה, והילד גדל עד שהגיע לגיל בר מצווה. כשעושים לילד בר מצווה, בדרך כלל, אם לא חל שינוי, הוא רוצה להניח תפילין. אבל הוא לא יכול. מספר החפץ חיים בישיבה, ששם יושב העיוור, שאתמול בלילה בכה כי הוא רצה ללמוד תורה ולא היה יכול, ואת זה הוא מספר לילדים בין מנחה לערבית, כשהרב שבדרון הוא חלק מהשומעים. ואז הילד הזה שבור ורצוץ, הולך לבית הכנסת כשאין שם אף אחד, ניגש לארון הקודש, עם השיניים מסית את הפרוכת, פותח את הארון ומתחיל לבכות. הוא רוצה צדק. איזה עבירה הוא שואל? איזה עבירה הוא עשה? שבגללה הוא אמור להפסיד את מצוות תפילין? להיוולד בלי יד? בלי שתי ידיים? ריבונו של עולם, על מה? על מה? חפץ חיים עצר ואמר לתלמידים שלו, הוא צודק? הוא לא צודק. זה הוא ביקש. הוא רק לא זוכר. הוא ביקש להיוולד עיוור. אבל הוא לא זוכר. אמר אותו יהודי, הבנתי עם מי החפץ חיים מדבר. ולכן, מאז, כל פעם שאני רואה חתן וכלה, אני משמח אותם כדי לשתף אותם בשמחתי, כי אני יודע מה ביקשתי לפני שירדתי לעולם. כך סיפר הרב שבדרון את מה ששמע מאותו עיוור ששמע מהחפץ חיים. אז אנחנו לא יכולים להקיש מעניין לעניין וממקרה למקרה, כי כל אחד מהם הוא עולם ומלואו. על זה אמר הקדוש ברוך הוא למשה, וחנותי את אשר אחון וריחמתי את אשר ארחם. אנחנו לא יודעים למה. אבל דבר אחד אנחנו יודעים, באותה ודאות שאנחנו לא יודעים למה, אנחנו יודעים שיש למה. רק שאנחנו לא יודעים אותו. אז מה התועלת בכל מה שאמרנו? יש תועלת גדולה, שכשאדם יודע שיש למה, גם אם הוא לא יודע אותו, אבל יש למה ריבונו של עולם, זה לא במקרה. יש סיבה, יש משמעות לקושי שהאדם מתמודד איתו. זה לא להריק, זה חלק מתהליך. ולכן, למרות שאנחנו לא יודעים למה, אנחנו יודעים שיש למה. בנוסף לכך, אנחנו יודעים לומר שהחזון איש עליו השלום, והוא דבר מפורסם, כשהיה מגיע אצלו ילד פגוע מוח, הוא היה קם, ולא היה לו קל לקום. היה קם לכבודו. כששאלו אותו למה, אז הוא אמר שמדובר בנשמות גבוהות מאוד, שלא נותר להם לתקן בעולם אלא דברים קטנים, ולכן הם מגיעים לעולם הזה בצורה כזאת, כדי שלא יקלקלו. בסדר? בסדר?